שלום מכביסטים, בואו ניכנס לכושר. התרגיל הפעם הוא תרגיל הפוש-אפ T. מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו נבקש מאוז לבצע שכיבת צמיחה בזמן העלייה של שכיבת הצמיחה, לפתוח לגשר צידי, לסגור חזרה, לרדת לשכיבת צמיחה ולפתוח לצד שני. בעצם אנחנו עובדים פה על שריר החזה, הכתפיים, מרכז גוף, מאתגרים את השכיבת צמיחה שלנו לרמה יותר גבוהה של ביצוע. שימו לב לעוז. עוז יורד לשכיבת צמיחה, עולה, פותח לגשר צידי, מסובב גם רגליים, מוציא אוויר בעלייה, ויורד לאט, שליטה. כל הכבוד עוז. חזקו את הגוף ושמרו על עצמכם.